זאת את? זאת את? מסתובבים? זאת אני? יש לנו פה סטארט-אפ. סטארט-אפ. הנה, שכבת על כולם. כולם. צריכים לרדד את זה לזה. מה? קנית את הדגם החדש? קנית את הדגם החדש ולא סיפרת לי? ככה את מחרישה ממני? איך זה לדעת הבת של מי אני? כן. בוא נדבר על זה. ילדים, בוא נדבר על זה. אני אהיה. אני אהיה. לא, אני אהיה. אתה בכלל. ילדים, סליחה. אתה בן ה-22, לא? כן, זה מדויק.